אוקיי, אז למי שמעוניין, אנחנו נעבור עכשיו על המבחן העיוני, נעבור על השאלות הקצרות בזריזות, ככה שגם תוכלו להקשיב לזה בזמן שאתם נוסעים באוטו, באוטובוס, ואתם המבחן לא מולכם, נעבור בזריזות ונענה על השאלות הקצרות. אנחנו מדברים כרגע על מבחן הרישוי שהיה בשנת 2015, יולי 2015, גרסה 1. פרק א', זה השאלות הקטנות כמו שאנחנו אמרנו. השאלה הראשונה, על פי תקנות התכנון והבנייה, מה ההגדרה של חדר שירות? אז ההגדרה של חדר שירות הוא חדר אמבטיה, בית שימוש, מזווה או חדר ארונות. מה ההגדרה של בניין בין 10 קומות הכולל קומת עמודים שבו גובהה של כל קומה 3.15 מטר? אם אנחנו נעשה עכשיו חישוב של 3.15 מטר כפול 9 קומות, אנחנו נגיע לגובה של 28.35. זאת אומרת שאנחנו יכולים להוסיף קומה נוספת ועדיין המפלס שלה, זאת אומרת מפלס הרצפה שלה, לא יעבור את ה-29 מטר. מה שאומר שהבניין שלנו הוא בניין בניין גבוה, זה לא בניין רב קומות, כי הוא כי מפלס הקומה העליונה שלו הוא לא עובר את ה-29. שאלה מספר 3. זו שאלה עם איור, בעיר לשאלה 3 מושגות 4 עמדות אפשריות לבניין חד קומתי שמפלס רצפתו נדרש להיות זהה למפלס הטופוגרפי הנמוך ביותר הצמוד לדפנותיו, ואיזו מהן תידרש עבודת חפירה מינימלית כדי להכין את הקרקע לבנייה. אוקיי, אז פה אנחנו פשוט מסתכלים על קווי הגובה. אנחנו רואים שהמגרש יורד כלפי מטה, בעצם האזור השמאלי הוא הכי תחתום, זאת אומרת 31, והאזור העליון הוא הכי גבוה. אנחנו מסתכלים פשוט על הצפיפות של קווי הגובה. אם אנחנו נסתכל על הצפיפות, אנחנו רואים שבאזור של המבנה שמסומן עליו אחד, יש צפיפות מאוד מאוד נמוכה, זאת אומרת שהקרקע שם מתונה. ככל שהקרקע יותר מתונה, ככה אנחנו נדרש לעבודת חפירה נמוכה יותר. ולכן התשובה היא א', זאת אומרת העמדה של מבנה מספר 1. בתוכנית בצורה הזאת, כאן אנחנו צריכים לבדוק את עצמנו באיזה תחום נכנס לנו בעצם המבנה של החדר. אם אנחנו ניקח 5.3 ונחלק אותו ל-2, זאת אומרת בשביל להוציא ממנו ענך וגם מהצד השני 5.32, בכל אופן אנחנו מגיעים לגודל חדר של 2.65 על 2.65, מה שנותן לנו סך הכל 7 מטר. גודל של חדר מינימלי הוא צריך להיות 8 מטר, לעומת חדרון שיכול להיות 6 מטר, ולכן התשובה היא ד', זאת אומרת מדובר פה בחדרון. ההגדרה פה היא של חדרון. גם פה יש לנו איזשהו סרטוט, נתון חדר בדירה בת 4 חדרים שמידותיו כך וכך, נדרש להנמיך קטע תקרה לגובה 2.50 מטר גוסמן בתרשים, מה הרוחב המינימלי האפשרי A של ההנמכה כדי לעמוד בממדים הנדרשים לחדר מגורים. אז כאן אנחנו בעצם צריכים לעשות בדיקה מה יוביל אותנו לשטח של 8 מטר מעבר לאזור שמונמך. זאת אומרת שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו 2.90 כפול מה יוביל אותנו ל-8, או במילים אחרות 8 לחלק ל-2.9 שווה 2.75. זאת אומרת שאנחנו צריכים לשמור על אורך של חדר שהוא 2.75. אם נעשה 3.40 מינוס 2.75 נגיע ל-65 סנטימטר, זאת אומרת שהרוחב אנחנו נשמור אותו על 64, התשובה תהיה ג'.
בדירת מגורים בחדר האמבטיה יש יציאה למרפסת שירות הסגורה בתריס בלבד. איזה פתרון לא יענה על דרישת העברו והתאורה של חדר האמבטיה? אז צינור אוויר עם מעברר מכני זה פתרון שהוא עובד, הוא בסדר בשביל חדר אמבטיה. תאורה מלאכותית זה גם בסדר גמור. חלון נפתח ששטחו 10% מחדר אמבטיה. אם יש לנו מרפסת שהיא סגורה בתריס בלבד, אנחנו יכולים לפתוח אליו חלון שהוא לפחות 10% משטח האמבטיה. ג' דלת מזוגגת בפתיחה צירית רגילה. ברגע שיש לנו דלת שאנחנו יכולים לפתוח אותה, מבחינתנו היא כמו חלון. ההשערה היא שהדלת היא באמת לפחות 10% משטח האמבטיה. וברגע שהיא מזוגגת, אז גם יש לנו כניסה של אור, אז גם עם זה אין לנו בעיה. תשובה ד' מציעה לנו פתרון של דלת צירית אטומה עם טריס תחתון לעברור. זה פתרון שהוא לא מספיק טוב לנו, א', כי דלת צירית אטומה, זאת אומרת אין לנו כניסה של אור, ושנית, התריס התחתון לעברור, לא צוין לנו מה הגודל שלו, צריך להיות פתח שמספיק לעברור. אנחנו יכולים במצב כזה להשתמש בדבר שנקרא צוהר, זאת אומרת איזשהו פתח בדלת אטומה, אבל הצוהר הזה חייב להיות בשטח של לפחות 0.3 מטר רבוע, והוא צריך להיות מחומר שמעביר אור, וכמובן גם הצוהר הזה צריך להיות בעל פתחים לעברור, מה שאין לנו פה, ולכן התשובה ד', זאת אומרת, היא לא תענה. דלת צירית אטומה עם טריס תחתון לעברור בלבד, לא תספיק לנו בשביל לעברר חדר אמבטיה. במדור שירותים לגברים באולם אירועים, זה שאלה 7. הותקנו 10 כיורים מול 10 משתנות לצורך קיום מרחבי שימוש. מה המרחק המינימלי הנדרש בין המישור העובר בחזית הכיורים ובין המישור העובר בחזית המשתנות? אז פה אנחנו צריכים בעצם לקחת את מרחקי או מרווחי השימוש של כל אחד מהכלים הסניטריים, גם הכיורים וגם המשתנות. הם לא יהיו חופפים אחד לשני מרחבי השימוש האלה, כיוון שמדובר במבנה ציבור. מרחב שימוש של משתנות, או בעצם הרוחב שאנחנו צריכים לשמור מול החזית של מול המישור של חזית הכיורים הוא 1.20 מטר. אותו דבר גם במשתנות, אנחנו צריכים לשמור גם מול החזית מרווח של 1.20 מטר. לכן אנחנו מחברים את שני המרווחים, מגיעים ל-240, ולכן התשובה היא ד'. שאלה 8. בבניין להתקהלות תפוסת כל קומה היא 450 איש. לבניין שתי חדרי מדרגות זהים זה לזה. מה הרוחב המינימלי של כל אחד ממהלכי המדרגות וחדרי המדרגות? מה שאנחנו עושים כאן זה בעצם לוקחים את התפוסה, מחלקים אותה לשתיים, משום שהתפוסה יכולה להתחלק במספר חדרי המדרגות. אנחנו עושים 450 לחלק לשתיים, מגיעים ל-225. כאן אנחנו צריכים לייצר מכפלה שקשורה למקדם התפוסה. מקדם התפוסה של בניין להתקהלות רגיל הוא 0.8, לכן אנחנו מכפילים את ה-225, כפול 0.8, אנחנו מגיעים לתוצאה של 180. זאת אומרת שרוחב, הרוחב המינימלי במצב כזה, של כל אחד מחדרי המדרגות, יהיה 1.80 מטר, ולכן התשובה היא ג'. באיור לשאלה, פה יש לנו איור, נתונות 4 אפשרויות להפחתת רעש בין, בין דרך ובין בניין חדש. איזו מהן הטובה ביותר? אז האפשרות הראשונה בעצם כמעט לא מגנה לנו על הרעש, משום שהמכוניות עושות רעש, והרעש במכוניות מתפזר לכל הכיוונים, פחות או יותר באופן שלנו, אנחנו רואים שאין לנו שום דבר שחוסה בין המכוניות לקומות העליונות של המבנה, אז המצב הזה הוא לא טוב. במצבים הבאים, אמנם יש לנו מחסומים יותר גבוהים, אבל ברגע שאנחנו מדברים על עצים, זה פתרון שהוא לא כל כך הרמטי ביחס לרעש, הוא יכול להגן אבל לא מספיק, וגם בשתי הפתרונות B ו-C העצים די מרוחקים מגבול
המגרש. בפתרון D, הקיר האקוסטי הוא קרוב, הכי קרוב מבין כל האפשרויות לדרך, ולכן גלי הקול שנוצרים בדרך ייחסמו רובם בצורה כזו או אחרת, וכמעט ולא יגיעו לא לקומות העליונות, וכמובן שגם לא לקומות התחתונות. לכן התשובה היא ד', אפשרות D. שאלה 10. שביל כניסה לבניין בתחום המגרש מתוכנן ככבש, רמפה. הפרש הגובה בין תחילת הכבש בין סופו הוא 110 סנטימטר. על פי התקנות, מהו האורך המינימלי של שביל הכניסה ללא הרחבה האופקית שלפני דלת הכניסה למבואה? טוב, פה זה עניין של חישוב. אנחנו צריכים לזכור שהאחוז המקסימלי של רמפה הוא 8%. בנוסף, אנחנו צריכים גם לזכור שכל הפרש גובה של 75 סנטימטר, אנחנו צריכים לעשות פודסט, פודסט ברוחב של 1.30 מטר. לכן אנחנו נחשב קודם כל את האורך של הרמפה שאנחנו צריכים בשביל לעלות 110 סנטימטר, ואחר כך אנחנו נוסיף לזה 130. אז הגובה שלנו הוא בעצם 110, המרחק הוא המרחק שהוא לא ידוע, נעשה לזה מכפלה של 100 שווה 8%, ואנחנו מגיעים בעצם לאורך של 13.75 מטר אורך רמפה. לזה אנחנו מוסיפים את המטר 30, ומגיעים ל-15.05, ולכן התשובה היא ב'. מבין החריגות של אלן, לאיזה חריגה ניתן להוציא יותר בנייה מבלי שתחשב סטייה מתוכנית? טוב, אז את זה אנחנו צריכים באמת לדעת מה ההבלטה או מה החריגות שאנחנו יכולים לבקש בלי שזה ייחשב סטייה מתוכנית. בואו נראה, הבלטת מרפסת בשיעור של 2.4 מטר מעבר לקו בניין קדמי שעומד על 6 מטר. אז פה, בשביל להבליט מרפסת, אנחנו יודעים שהחריגה המקסימלית שאנחנו יכולים לעשות זה בעצם 1.20 מטר. מטר 20, ולכן הדבר הזה, ככל שאנחנו נצא יותר מזה, הדבר הזה ייחשב כסטייה מתוכנית. לכן זו תשובה לא נכונה. הוספת שטח שירות בגין ממד על פי שינוי בדרישת שטחו על ידי משרד הביטחון. אז ברגע שאנחנו באמת מוסיפים ממד, ברגע שיש לנו דרישה ממשרד הביטחון או מהגה לעשות את הדבר הזה, אז באמת אנחנו יכולים להוסיף את השטח, אבל הדבר הזה לא נחשב כסטייה מתוכנית, לכן זאת תהיה התשובה הנכונה. בואו נעבור רק על התשובות האחרות ונראה למה אנחנו נשלול אותם. הוספת 6 קומות בהליך היתר לבניין שבו מספר הקומות על פי הטאבה עומד על 18 קומות, כמובן שאנחנו לא יכולים להוסיף סתם ככה קומות בלי הליך של הקלה, ותוספת של 35% בסך כל יחידות הדיור המותרות לבניין שנכלל לגבולותה ושהופקדה לפני. כמובן שגם פה אין שום סיבה או שום אפשרות להוציא יותר בנייה לדבר הזה בלי שזה ייחשב כסטייה בתוכנית. ואנחנו עוברים לשאלה הבאה. איזה מהבאים אינו מוסד תכנון? ועדה מקומית, בוודאי שהיא מוסד תכנון, היא מתכננת ומפקידה תוכניות. ועדת ערר, גם היא, יש לה סמכויות של תכנון, זאת אומרת, ניתן לערער בה. מועצת עיר, היא לא מוסד תכנון, היא מועצה. ודלת, ועדה מחוזית, אז גם היא בוודאי שהיא מוסד תכנון. לכן התשובות האלו, מועצת עיר, היא לא מוסד תכנון, והתשובה היא ג'. מיום קבלת היתר בנייה, מהו פרק הזמן המקסימלי שבו נדרש להתחיל את הבנייה? התשובה היא שנה אחת. בסדר? תוך שנה אחת אנחנו נדרשים להתחיל את הבנייה במגרש שלנו. לכן התשובה היא א'.
על פי תקנות, התשובה, שאלה הבאה, שאלה מספר 14, על פי תקנות תכנון והבנייה, מהו השטח המקסימלי המותר למצללה במרפסת גג ששטחה 60 מטר? אז מצללה על גג מותר לבנות אותה עד 50 מטר, זו המגבלה, ולכן תשובה היא ג' היא התשובה הנכונה, עד 50 מטר רבוע. זה לא משנה מהו שטח הגג למעשה. פי רברוב והוצאת השן ממרתף מתוכנן על קו הגבול של מגרש. על פי תקנות תכנון והבנייה, מהו הגובה המותר של הפיר? אז פה אנחנו צריכים לבדוק בהנחיות של בנייה במרווחים. בבנייה במרווחים, הוועדה יכולה להתיר לנו להקים כל מיני מבנים בהגבלות מסוימות במרווחים. בין המבנים האלה אנחנו יכולים למצוא גם פיר, ארובה, תעלות עברור למרתפים, חצר אנגלית, יציאת חירום, כאשר הגובה המקסימלי של כל אלה יהיה 1.50 מטר, ולכן התשובה היא ב', 1.50 מטר, פיר עברור והוצאת השן למרתף מתוכנן קו הגבול של המגרש, על פי תקנות התכנון והבנייה, הגובה המותר של הפיר יהיה 1.50 מטר. תב"ע בסמכות, שאלה מספר 16, תב"ע בסמכות ועדה מקומית שמהווה שינוי לתב"ע שאושרה בעבר בוועדה המחוזית, להלן התוכנית הראשית, קובעת קו בניין קדמי בשיעור 6 מטר. התוכנית הראשית קבעה קו בניין קדמי בשיעור 5 מטר. מהו קו הבניין הקובע? אז קו הבניין הקובע הוא כמובן קו הבניין שנקבע בתוכנית של הוועדה המקומית. זאת אומרת, היא שינתה את קו הבניין, ועכשיו קו הבניין הוא יהיה קו בניין של 6 מטר. התשובה היא ב'. שאלה מספר 17. באיור לשאלה 17 מוצגים 4 פרטים לעיגון משקוף מתכת לקיר בנוי בלוקים. איזה פרט מהווה פרט ביצוע נכון? טוב, אז זה באמת עניין של הבנה בפרטים ופרטי בניין. למעשה הפרט הנכון הוא פרט מספר 3, זאת אומרת שתשובה ג', משום שבמקרה הזה הפלח בעצם נכנס מתחת לבלוקים, הוא לא בולט ולא מפריע אחרי זה להיחסות של השקוף, והוא גם בעצם יוצר עיגון הכי חזק. ולכן התשובה היא ג'. נעבור לשאלה הבאה. מהו הגובה הנדרש למעקה במערכת של מדרגות חיצוניות של בניין גבוה? במצב כזה, כשאנחנו מדברים על בניין גבוה, אנחנו נצטרכים במדרגות חיצוניות לעשות מעקה בגובה של 1.30 מטר, לא 1.05 מטר, אלא 1.30 מטר, בבניין גבוה וגם בבניין רב קומות, במערכת מדרגות חיצונית הצמודה לבניין והמשמשת למילוט, אז אנחנו צריכים לעשות מעקה של 1.30 מטר גם בפודסטים שלה. גם בפודסטים יהיה גובה של 1.30 מטר. שאלה 19. במרפסת על גבי מעקה בנוי שגובהו 20 סנטימטר, מותקן מעקה פלדה אנכי. מעקה הפלדה עשויים אותות אנכיים של ברזל עגול, שהמרחק ביניהם אינו מאפשר מעבר של כדור שקוטרו מעל 10 סנטימטר. מהו הגובה המינימלי הנדרש ממפלס לצפת המרפסת ועד פני האוזן העליון של המעקה? אז פה, בגלל שיש לנו מעקה בנוי שגובהו 20 סנטימטר, ילד קטן יכול לטפס על המעקה הזה, ומעליו בעצם אנחנו נצטרך לספור את גובה המעקה המתחתי. לכן אנחנו צריכים לחבר את שני הגבהים, 20 סנטימטר פלוס 1.05 מטר, שזה הגובה של מעקה לפי התקן. ולכן התשובה תהיה ג', זאת אומרת 1.25 מטר, אנחנו צריך לשמור מעל גובה הגג. התשובה היא ג'. שאלה 20. חדר מדרגות משותף בבניין מגורים מתוכנן להתגבר על גובה של 3.06 מטר לכל קומה עם 18 רומים. מהי המידה המינימלית להיטלים של שטחי המדרגות? טוב, אז פה אנחנו צריכים פשוט להציב את זה בנוסחת המדרגות, ובעצם לראות שאם יש לנו
18 רומים, אנחנו נחלק את ה-3.06 נחלק ל-18, אנחנו נגיע בעצם לרומים בגובה של 17 סנטימטר. אם אנחנו נציב את ה-17 סנטימטרים האלה בתוך נוסחת המדרגות, אנחנו בעצם נקבל 17 כפול 2 פלוס הנעלם שלנו שווה 61 עד 63. זאת אומרת שיש לנו ב-17 כפול 2, אנחנו מגיעים ל-34, אוקיי? ואז אנחנו עושים 60. בעצם, משלימים בעצם את ה-34 ל-61. מה ישלים לנו את ה-34 ל-61? 26 ישלים לנו רק ל-60, לכן תשובה א' לא נכונה. 27 ישלים לנו ל-61. 27 ישלים לנו ל-61, לכן זו תשובה נכונה. וזו בעצם גם התשובה המינימלית. זאת אומרת, אם אנחנו נציב 28, התשובה תהיה גם נכונה. זאת אומרת, נוסחת המדרגות תעבוד, אבל זו לא תהיה המידה המינימלית להיטלים של שלך המדרגות. לכן אנחנו נשתמש בשלח של 27, אבל פה אנחנו צריכים גם לבדוק האם יש לנו מגבלה של רוחב השלח, זאת אומרת באופן כללי. אז שלח של מדרגה בחדר מדרגות משותף בבניין מגורים הוא צריך להיות שלח, שלח מינימלי בבניין מגורים, כשאין לנו הוראה אחרת, הוא צריך להיות סך הכל 26. לכן אנחנו יכולים בהחלט להשתמש בשלח של 27, ולכן תשובה ב' תהיה התשובה הנכונה. נעבור לשאלה הבאה. 21. במרפסת גג, מעל שכבות האיתום והבידוד הטרמי מבוצע ריצוף קרמי בשיפוע כדי לנקז מי גשם, מה השיפוע המינימלי הנדרש? השאלה הזאת זה עניין של תקן. התקן אומר שבעצם אנחנו צריכים לשמור על 1% לאורך קווי המפגש של המישורים המשופעים לעבר הנקז. בסדר? כל עוד מדובר בקירוי שהוא, בגג שהוא בעצם מכסה את שכבת האיתום, זאת אומרת מערכת האיתום לא חשופה, אנחנו יכולים להסתפק באחוז אחד של שיפוע. ברגע שמערכת האיתום היא חשופה, אנחנו נצטרך לעלות ל-1.5%, ולכן התשובה היא ב', לאורך קווי המפגש של המשרדים המשופעים לעבר הנקז. בבניין משרדים גבוה וליניארי, שאלה 22, בבניין משרדים גבוה וליניארי שבו תפוסת כל קומה היא 660 איש, מתוכננים שלושה חדרי מדרגות מוגנים. במבואת הבניין ממוקמת סוכנות רכב שבה תסוגר מכירה של מכוניות. מהי הדרישה המינימלית ליציאה מחדרי המדרגות אל מחוץ לבניין? אז בעניין של חדרי מדרגות ועניינים של תפוסה, אנחנו צריכים שלפחות חצי מכמות המדרגות יובילו ישר אל מחוץ למבנה. או לחילופין אל איזשהו פרוסדור שממלט אותנו, פרוסדור מילוט. שאלה א', בכל אחד מחדרי המדרגות מבוצע דלת יציאה נוספת שתוביל ישירות אל מחוץ לבניין או לפרוסדור. בעיקרון זה דבר שהוא יכול להיות טוב, אבל אנחנו יכולים להסתפק גם בפחות מזה. זאת אומרת, אנחנו צריכים שלפחות חצי, יש לנו שלושה חדרי מדרגות, מספיק שרק שניים. לכן, אם נעבור לתשובה הבאה, בשניים מחדרי המדרגות תבוצע דלת יציאה נוספת, שתוביל ישירות אל מחוץ לבניין או לפרוסדור מילוט, זו התשובה הנכונה. שאנחנו זוכרים שלפחות בחצי, זאת אומרת, מתוך שלוש, לפחות בשתיים, ככה שיהיו, שתהיה את האפשרות הזאת. תשובה ג', תבוצע יציאה ישירה אל מחוץ לבניין משטח החללים בסוכנות הרכב, זה לא דבר שעוזר לנו. צריך, כמו שאמרנו, לצאת או לפוסטר מילוט או אל מחוץ לבניין.
ותשובה ד' בקומת המבואה, לאורך מסעודה המילות בחדרה המדרגות בפרץ יצאה תוכן מערכת מתזים, זה גם לא עוזר לנו במקרה הזה. שאלה 23, מה הרוחב המינימלי הנדרש בין חיפויי הקירות של חדר רחצה במלון שבו אסלה בעומק 70 סנטימטר ומולה אמבטיה ברוחב של 80 סנטימטר? אז אנחנו בעצם צריכים לעשות כאן איזושהי סקיצה קטנה של הדבר הזה ולראות אם יש לנו קיר ועל הקיר הזה יושבת אסלה בעומק של 70 סנטימטר וממולנו יש מקלחון אמבטיה רוחב של 80 סנטימטר. אנחנו צריכים לראות מה המרחב שימוש שאנחנו צריכים בעצם לאפשר מול האסלה וגם מול האמבטיה. אז מרחב שימוש מול אסלה הוא 75 סנטימטר ומרחב שימוש מול אמבטיה הוא 75 סנטימטר. לכן מבחינתנו מספיק לנו מרחב שימוש של 75 סנטימטר. לכן אנחנו נחבר את המספרים האלה, זאת אומרת 80 פלוס 75 פלוס 70, נגיע ל-225, לכן תשובה ב' היא התשובה הנכונה. נעבור לשאלה הבאה, באיור א' לשאלה 24, מוצגת בכתב טופוגרפית ועליה מסומנים ארבעה תוואים לחתכים. אוי, איזו שאלה נחמדה הזאת. טוב, זה עניין של הבנה של טופוגרפיה ואיך קווי גובה עובדים. יש לנו בעצם את המספרים של קווי הגובה, ואנחנו צריכים פשוט להבין מה המבנה הטופוגרפי בכל אחד מהחתכים. אם נעבור על החתכים, חתך ד', זאת אומרת, אנחנו נבין שהוא בעצם יורד לכיוון מעלה, זאת אומרת, אם הסרטוט, נראה שזה קו גובה 90, אז יש לנו בעצם עלייה לכל אורך החתך, מצד שמאל לצד ימין של החתך. החתך המתואר לא נראה ככה. בואו נלך למקום של B. במצב של B אנחנו בעצם רואים את הכיפה הזאת, שזה גובה של 105, ובעצם כל קווי הגובה יורדים לכיוון ימין. בעצם התצורה שאנחנו נקבל פה זה תצורה בעצם של כמו קשת מצד ימין שעולה ואז יורדת, זה לא מה שאנחנו מקבלים פה. פה אנחנו מקבלים איזשהו שיפוע אחיד לכל התוואי. מצב של C הוא בעצם גם מצב שייתן לנו מצב משתנה, זאת אומרת עלייה, סליחה, ירידה ואחר כך עלייה, ולכן זה בעצם שוב פעם לא תואם לנו. וחתך A לעומת זאת הוא יורד, זאת אומרת הוא מתחיל באזור יותר גבוה שהוא קרוב לגובה של 105 וממשיך לרדת לכל אורך החתך, ובדיוק מה שמתאים לנו לחתך הזה שמתואר פה, ולכן חתך AA הוא החתך שמתאר את התוואי בסרטוט הזה. תשובה א' היא התשובה הנכונה. שאלה 25, בתחום של מסתור כביסה של דירה מצוי מול חלונות של דירה שכנה מתכננים להציב מערכות מזוג אוויר, מהו הפתרון הנדרש כדי למנוע מטרד רעש לדירה 2? אז פה בעצם זה עניין של קצת שכל ישר וקצת הבנה באקוסטיקה. נעבור על השאלות. בדירה 1 להעמיד מעבה במסתור הכביסה שחזיתו תפנה הצידה ביחס לחלונות, פתרון נחמד. בדירה 2 להרחיק את החלונות למרחק של 6 מטר לפחות מסתור הכביסה של דירה 1,
זאת אומרת, אנחנו לוקחים את קומה 2, שהיא בעצם הנפגעת לכאורה מהבעיה ומרחיקים אותה, בלי ששינינו את כיוון המזגן, הדבר הזה לא יהיה כל כך יעיל. בדירה 2 להתקין חלונות עם זיגוג מסיבי, חבל, זה יעלה כסף, לא כל כך פרקטי הדבר הזה. בדירה 1 להתקין מסתור כביסה אקוסטי, שיבלע את רעש המזגנים, זה דבר שהוא כנראה יהיה הפתרון הכי טוב במקרה הזה, ביחס לפתרונות האחרים, ולכן התשובה היא ד'. תב"ע כוללת איחוד וחלוקה של מגרשים אושרה במוסד התכנון, מה ההליך המתחייב לאחר האישור? אז פה מיד לאחר האישור אנחנו צריכים להגיש ללשכת רישום המקרקעין תוכנית לצורכי רישום שמבוססת על התב"ע. שאר התשובות הן לא נכונות. אין לנו... אנחנו לא צריכים לעדכן בתב"ע את השטחים המדויקים, אנחנו לא צריכים לפרסם הודעה בעיתונות, ואנחנו לא צריכים להגיש בקשה להיתר על רקע תוכנית, זה משהו שקשור בכלל לשאלה. עוד פעם, התשובה היא א', להגיש לשכת רישום המקרקעין תוכניות לצורכי רישום מבוססות על התב"ע. על פי חוק התכנון והבנייה בתקנותיו, מי הוא מהנדס? זו שאלה שחוזרת כמעט בכל המבחנים. המהנדס כמובן הוא המהנדס של הוועדה המקומית, לכן תשובה ד' היא הנכונה. 28. עוד פעם יש לנו פה ציור מעניין, איור לשאלה 28, מוצגים 4 פרטים, באיזה פרט מתואר את הדרך הטובה ביותר לאיתום בין מפגש קיר ורצפת מרתף. אז כאן בעצם אנחנו רוצים בעצם אפשרות ליתום כל אחד מהחלקים. יש לנו פה רצפת מרתף, ופה יש לנו קיר, ואנחנו רוצים ליתום כל אחד מהחלקים, ואחרי זה לייצר איזושהי הדבקה או חיבור נכון של הדברים האלה, בשלוש הפרטים, שאחד, ארבע ושלוש, הדבר הזה לא עובד כמו שצריך, התשובה היא כמובן פרט מספר 2, שבו יש לנו איתום בעצם לגבי איזשהו מצע בקרקע, אחר כך בעצם איזשהו איתום נוסף שמגיע מבחוץ, ואיזשהו קיפול כלפי מטה, ובפגש נכון של היריות או של האיתום, בצורה כזאת שתמיד יש לנו איזושהי חפיפה, ושיש לנו השלמה טובה של כל הדברים, כמובן זו התשובה הנכונה, מספר 2. 29. בתוכנית, מתוכננת דירה בקומה עליונה שעל הגג שלה יוצבו יחידות של מיזוג אוויר למספר דירות בבניין. וגם מבנה מתוכנן מרכב בטון גבוה שגובה עולה על הגובה של יחידות המיזוג האוויר. מה מבין המפורט להלן נדרש לתכנן ולבצע כדי למנוע נטרדי רעש של יחידות המיזוג האוויר לדירה שבקומה העליונה? האם לבנות מסתור אקוסטי סביב יחידות מיזוג האוויר? האם להציב את יחידות מיזוג האוויר על גבי בסיס צף מופרד מהגג? האם לסגור את יחידות מיזוג האוויר בחדר אטום, או האם לבחור יחידות מיזוג אוויר שקטות על פי רמת התקן האקוסטי? אז בעיקרון התשובה היא ב', להציב את יחידות מיזוג האוויר על גבי בסיס צף מופרד מהגג, זה הדבר שייתן לנו את הפתרון האקוסטי הכי טוב והכי פרקטי מבין כל השאלות שמופיעות פה. שאלה 30. חניון במרתף של בינה ציבורית להתקהלות מתוכנן להכיל 280 מקומות חניה, לחניון שני קרשים תוספתיים לכניסה וליציאה. מה המספר המינימלי הנדרש למקומות חניה נגישים לכלי רכב רגילים ולכלי רכב גבוהים יחד? אז יש לנו בעצם איזושהי טבלה שהיא טבלה שמגדירה לנו מקומות חניה נגישים ביחס למספר המקומות הכללי. כשמדובר בבניין ציבור, אז אנחנו בעצם מדברים על טווח שבין 200 ל-300. בין 200 ל-300 אנחנו נדרשים להקצות 4 מקומות חניה נגישים לרכב רגיל, ו-3 מקומות חניה לרכב גבוה, לכן סך הכל אנחנו נדרשים ל-7 מקומות חניה, ולכן תשובה ג' היא תהיה התשובה הנכונה. תודה רבה שצפיתם בסרטון שלנו ושעשיתם את המבחן המרגש הזה.
לקראת הבחינה למבחן רישוי 2019. היו שלום!